אדוני יושב ראש, כבוד המבקר, המנכ״ל, מצטרפת אלינו גם מנהלת ועדה חדשה, פלורינה אלמן לוין, שכבר עושה חיל ונאחל לה בהצלחה. אני חושבת שהבוקר בדיון לכאורה שגרתי של ישיבת ועדה לביקורת המדינה קיבלנו דוגמה חיה ומוחשית לחשיבות עבודתו של המבקר. אנחנו קיימנו דיון על דוח המבקר מיולי 2017 על פרשת בזק אלוביץ', שלפני כ-8 חודשים נעניתי לבקשתו של היועץ המשפטי לממשלה ולא קיימתי דיון בעניין כיוון שמתנהלת חקירה, אבל הפעם כיוון שזמן רב חלט סברתי ואף הצלחנו לקיים דיון בוודאי בלי לפגוע בחקירה, אבל כן ראינו עדות לכך שדוח מבקר מתריע בזמן אמת על ליקוי מאוד מאוד קשה, מצליח לעצור אותו ולמנוע פגיעה מאוד מאוד קשה בציבור והתעשרות של אדם אחד, תוך כדי שהדברים גם מתגלגלים לחקירה של הרשות לניירות ערך ולידי יחב, והכל בזכות עבודתו של המבקר. אז באמת זאת הייתה דוגמה מוחשית ביותר. בסופו של דבר הציבור לא מבין מדוע הוא נפגע, מדוע הוא משלם יותר למשל על שירותי תקשורת. והנה אתם באים ומבארים דבר אחרי דבר, דבר דבור על אופניו, ומסבירים לציבור. גם אני, מעבר לעובדה שאני יושבת ראש ועדת חברת כנסת, אני קוראת את הדוח הזה. אני חותרת בירקון כמה פעמים בשבוע, רואה שהוא מזוהם ומלוכלך. מה אנשים רגילים חושבים כשהם רואים את הירקון מלוכלך? מישהו שופך, מישהו לא מנקה כמו שצריך את הירקון, והנה בא דוח המבקר ונותן תמונה מאוד מאוד רוחבית. הוא מספר על כך שבכלל זה מגיע מאיגוד ערים דרום השרון מזרחי, שמתעסקים ב-400% יותר מהיכולת קיבולת שלהם. מזרימים 400% יותר ממה שמותר להם. ואכן הביאור הזה לציבור באמצעות הדוחות הכל כך יסודיים שלך הוא מאוד מאוד משמעותי. אנחנו עושים כמיטב יכולתנו לטפל בהם ולתבוע מהמבוקרים את תיקון הליקויים. דיברנו פה קודם בחדר על חקיקה, אני חייבת לומר שבזכות הדוחות שלך אנחנו לפעמים מגיעים להישגים שהם הרבה יותר גדולים מהישגים חקיקתיים. אני רוצה לברך אותך על כך, המשיכו בעבודתם המצוינת. תודה. תודה.